לעניין אחר. גופים פיננסיים טובעים בים של נתונים, ובינה מלאכותית על פניו נראית כמו גלגל ההצלה המושלם למצבים כאלה. אבל מה קורה כשהמודל ממציא נתונים או מציג תמונה חלקית שלהם? נמצא איתנו כאן ארז לרנר, שהוא מייסד Document Insight AI, והוא יסביר לנו מדוע ה-AI לא יחליף את מנהלי ההשקעות בקרוב, ככה לפחות אתה טוען. אז מה שנקרא פרט ונמק. למה הוא לא יחליף את מנהלי ההשקעות בקרוב? יש היום בעולם ה-AI פער בין ההייפ, זאת אומרת, בין מה שאנשים מצפים ורוצים לראות וקצת מענישים באלף את ה-AI, לראות כאילו שהוא עושה, לבין המציאות שהיא קצת יותר צנועה. אנשים לפעמים נתקלים בכל מיני use cases, כל מיני דברים שהם חשבו שהם יעבדו, ואז הם לא לגמרי עובדים, הם קצת חוזרים אחורה. אבל אתה אומר את זה כי המערכות האלה, לפחות נכון לעכשיו, הן לא מספיק חכמות, לא מספיק נותנות מענה למשקיע, או בגלל שנכנסים דווקא בהחלטות ההשקעה של משקיעים, נושאים רגשיים, נושאים שקשורים יותר לדברים מסביב שמשפיעים על האופן שבו הם משקיעים? לא, יותר הראשון. זאת אומרת, יותר הראשון. זאת אומרת, ה-AI, אם משתמשים בו בצורה לא נכונה, הוא לא נותן את הערך שאתה היית מצפה. בוא תסביר לי את העניין. אני אתן לדוגמה. אם אני עכשיו נכנס ל-ChatGPT או לקלוד, או לג'מיני, לא משנה, ואני אומר לו, תמצא לי מניות להשקעה. 5 המניות הכי טובות להשקעה בעולם היום. כן. מה שאני אקבל, הוא ייתן לי 5, ביקשתי, הוא ייתן לי. הבעיה מתחילה, אם אני מבין שאם אני אעשה את אותה שאילתה שוב, בחלון אחר, אני אקבל מניות אחרות. ואם אני אעשה בכלים שונים, אני שוב אקבל מניות אחרות כל פעם. זה נותן את התחושה של החוסר עקביות שמדובר עליה. זאת אומרת, זה לא כלי דטרמיניסטי שאני יכול לסמוך עליו ב100%. הוא ייתן לי תשובות שונות, וזה גם תלוי מה אני שואל אותו ואיך אני שואל אותו. אבל אוקיי, אבל זה, קודם כל זה, מן הסתם זה מאוד נכון מה שאתה אומר, אבל שום, בוא נגיד, לעומת המצב היום, לפני הכניסה של ה-AI, הרי לא היה כלי אחר שידע להגיד לי בצורה יותר מדויקת איזה אפיקים או איזה מניות הם המניות הטובות ביותר. אז אוקיי, אז נוצר כאן כלי מאוד מתוחכם, נותן לי המלצה 5 מניות לפי ChatGPT, ולפי קלוד הוא ייתן לי אולי 5 אחרות, אבל זה עדיין נותן לי משהו שקודם לא היה לי. זה מוסיף לי עוד איזשהו מידע בקבלת ההחלטות שלי. אני לא מרגיש שהוא מוריד לי מידע. אני חושב שהוא הכניס בלבול, לפי הדוגמאות שנתת עכשיו, בגלל שזה משהו שבהגדרה אני רואה שאני לא יכול לסמוך עליו, אני חושב שהדבר היחידי שהוא הכניס זה בלבול, אלא אם כן אני עושה את מה שצריך לעשות. שזה לדוגמה Context Engineering. מה זה Context Engineering? אני משווה את זה לשיטת הביס המושלם. אם אני מכין מנה של שף, אני רוצה לתת למישהו לטעום את המנה הזאת, אני יוכל להכין את השכבות של הדברים שהכנתי לביס אחד מושלם, וכשאני נותן לו לאכול, הוא לוקח ביס והוא חווה את החוויה המלאה. אותו דבר אני רוצה לעבוד עם המודל. אני לא רוצה לשאול אותו שאלה כללית, בלי לעטוף את זה ובלי לסדר את זה בצורה מסודרת. אני רוצה כן לתת לו את כל הקונטקסט המסודר המדויק. יש אמרה שהיא נכונה גם ל-AI, שאומרת garbage in, garbage out. אם שמת לו את הדברים הלא נכונים, הוא ייתן לך את התשובה הלא נכונה, אבל אם שמתי לו את הדברים הנכונים, הכנתי את הקונטקסט, עכשיו התשובה שהוא ייתן היא הרבה הרבה יותר נכונה ומדויקת לצרכים שלי, כפי שאני שאלתי אותם. אז אוקיי, אז נגיד שהסכמנו שה-AI הוא לא יודע לחזות מחירים של מניות. איזה בכלל, איפה בעצם נמצאת פריצת הדרך הגדולה בתחום הזה, כן עדיין של ה-AI עבור גופים מוסדיים וקרנות השקעה לפי דעתך? AI סך הכל הוא מערכת ממוחשבת, וככזו יודע לעבוד בכמויות גדולות בטווחי זמן קצרים. זאת אומרת, הוא יודע לעשות כמויות של עבודה שאני כאינדיבידואל, או אפילו ארגון של 1,000 אנשים, לא יודע לעשות. ניתן דוגמה, אם אני עד היום בחרתי מניות לפי ניתוח של דוחות, או אפילו ניתוח של כל מיני תמלילים של שיחות עם בעלי מניות, כל מיני דברים כאלה. הכמויות הן מאוד מוגבלות, מה שיכולתי לעבוד, אבל עכשיו אני יכול לתת ל-AI 10,000, 100,000, מיליון כאלה, אם יש לי את המספיק כסף לשים בכוח מחשוב, והוא יענה על השאלות שאני שאלתי אותו.
אוקיי? אז פה טמון איזושהי עוצמה, אפילו כוח על, שאם משתמשים בצורה נכונה, אפשר לקבל תובנות ובוא נגיע למסקנות שהן בצורה הרבה יותר מהירה מאשר קודם, מה שנותן לי בעצם יכולת להשקיע יותר בתבונה. כן, הזכרת את הנושא הזה באמת של ניסוח המדויק של השאלות שאתה שואל את ה-AI. אני חושב שזה גם, שזו נקודה מאוד מאוד קריטית. איך אני יכול להגיע באמת, יכול להיות שבאמצעות אני גם אשאל את השאלות הנכונות בצורה הזאת, איך אני באמת יכול להגיע לניסוח מאוד מאוד מדויק בשאלות שלי, שייתן לי באמת את התובנות הטובות ביותר שלי לניהול השקעות בדרך ה-AI? אני חושב שפחות חשוב השאלה עצמה, ויותר חשוב המידע שאני מזין יחד עם השאלה. כלומר? בסדר? דרך אחת, זה אם אני עושה את זה ידנית, או אפילו בשיחה עם צ'אט, אני יכול להוביל אותו יד ביד, אנחנו נחקור איזושהי מניה, או נחקור איזושהי נישה, ואנחנו לאט לאט נוביל אחד את השני למסקנה שאנחנו רוצים, ופה אפשר לומר שהבן אדם הוא הבלם זעזועים של המערכת, כי בגלל שהוא יודע לקלוט את המידע, לנתח אותו, להבין מה בסדר, מה לא בסדר בתשובה של ה-AI, אז המערכת היחסים הזו עובדת סך הכל בסדר, אוקיי? ואפשר לקבל תשובות ממש טובות בצ'אט, אם אני יודע לשאול, אם אני יודע להגיד לו לבחון את עצמו ולתקף את עצמו וכל הדברים האלה, אז אני אקבל בסוף תשובה טובה. תן לי ככה עצת זהב באמת לשילוב של AI בעולם ההשקעות. ככה איזושהי, תזקק לי איזושהי תובנה אחת, כן. מתכון. זאת אומרת, אם אתה, של איך לעשות את הניתוח של מניות, של סוגי השקעות, של יחסים בין ניירות ערך שונים, איך הם מתייחסים אחד לשני, איך הם משפיעים זה על זה, בצורה של מתכון, אני בודק את זה, ואז אני בודק את זה, ואני משווה את זה לזה וכו', יש לי איזשהו מתכון, אז אני יודע אחר כך ללמד את ה-AI, את המתכון הזה, צעד אחרי צעד, עד שהוא יכול להביא אותי לתוצאה. אוקיי, ארז לרנר, תודה רבה שבאת אלינו, תודה רבה. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו את בורסה לייב להיום.